פרשת השבוע, פרשת וישלח. כשיעקב אבינו נפטר, לקחו אותו האחים לקבור אותו במערת המכפלה. שם חיכה להם עשיו, אומר, אני הבכור, אז אני צריך ללכת קבור פה, אבל לא יעקב. ועצר את כל העלייה הגדולה, כל המשפחות עלו. מחכים, מתי יקברו את יעקב? חושים בן דן היה חרש. הוא שואל, למה לא קוברים את סבא, סבא רבא, מה קרה? אומרים לו, לא, יש פה דוד אחד, קוראים לו עשיו, כזה דודו מפחיד עם שערות כאלו, מפחיד. הוא אומר שזה מקום שלו. ועכשיו שולחים את מישהו שיביא את החוזה ממצרים, שלחמור את נפתלי, הילה שלוחה שרץ במהירות, מהזריזות שלו היה רץ, על ראשי השיבולים בלי לכופף אותם. כך עף עליהם. בינתיים משהו יביא את החוזה הזה, חושים בן דן ראה, מה, שמש ואבא, סבא מונח ככה, לא, זה לא יפה. לקח חרב, קפץ על עשיו, הוריד לו את הראש שלו. ישמט ראשו, יהודה גמר אותו. כמו שכתוב, ידו הדה. ידך בעורף אויביך. יהודה גמר עם עשיו. הראש של עשיו נפל על הברכיים של יעקב אבינו, והוא קם מתחייה. והוא מתעורר, רואה את הראש של עשיו בידו. למה? רבקה אמרה, למה אשקל גם שניכם יום אחד? אמר, יעקב אבינו כבר נפטר לפני 80 יום. ועכשיו עשיו. היה חייב לקום כדי שימותו שניהם ביחד. הוא ביקש שהראשו של עשיו יקבר בפתח של מערת המכפלה. הרי הקדוש אומר, ולכן ראשו של עשיו התקברה במערה עם יצחק. למה עם יצחק? כי יצחק אבינו בירך את יעקב שבע הוויות, כמניין שמו, ונשאר לו הוויה אחת. זה מה שעשיו אמר לו, הברכה אחת היא לך אבי, תן לי ברכה. עשיו קיבל את זה אליו. הוא לא השתמש בו לטובה, אבל יעקב אבינו ביטל ממנו את הכוחת התורה שלו והוא נהיה בן אדם טוב. כשבא לקבר, ראשו נקבר, ראשו ששמע נשמה נמצאת, ושמע הוויה שהוא קיבל ברכה וקיבל מיצחק אבינו, חזרה ליצחק אבינו. לכן, מה שאומרים היום, שראשו של עשיו בטח במערת המכפלה, יש לזה מקור, אבל כנראה שאנחנו לא יודעים איפה המקור שלו. אבל תראו מה מפלאות תמים דעים. שבת, שלום וברכה.